מהסיפורים אנחנו מבינים שגם בטיפות של קרי גם כן יש חיות. נשמות. יש נשמות. אז עכשיו האדם הראשון הוא היה ללא אישה. 130 שנה. 130 שנה. הוא עדיין היה ללא אישה. זאת אומרת שהנשמות האלה זה נשמות שבכלל יצאו לעולם עם רצונות מוזרים, כי הוא היה לבד בעולם. בוא נדאג. כי האישה עוד לא נוצרה עדיין. לא, לא, נוצרה. למה הוא קיבל לעצמו את ה-130 שנה האלה? זו הייתה תשובה, הוא נכנס לבריכת מים קרים, ו-130 שנה נשאר בבריכה הזאת כדי לעשות תשובה על חטא אדם, על החטא שלו, עץ הדעת טוב ורע. ואז הוא אמר לחווה, חווה, את בעייתית. איך הייתי שם איזה בוטקה, לא יודע, לא יודע. הייתה קיימת. שלח אותה, אמר לה, איזה בעיה, איזה בעיה, רק לברה, את כבר הבאת לי תפוחים לאכול. איזה בעיות את עושה לי פה? שלח אותה, על הראשון. אחרי 130 שנה, אז כתוב שהוא זיקח את עצמו מאוד מהחטא, ואז הוא היה איתה. ואז נולד שט שממנו הושתת העולם. אז היא הייתה בעולם. אז אני רוצה רק לדייק את הדברים האלה. לא, רציתי לדעת אם היא הייתה בעולם או... היא הייתה בעולם, הייתה בעולם, אבל אתה רגעת פה בנקודה מאוד מאוד עמוקה. אני יודע לך שזה אחד מהסוגיות העמוקות, העמוקות. מה קרה עם הטיפות האלה? שרוי שלי נהיה שדים. מה? שרוי שלי מזה נולד השדים. אז כך, זה נכון, אבל זה לא מספיק מדויק, הדבר הזה. האדם הראשון, הטיפות האלה, היו נשמות ישראל, נשמות ישראל שיצאו בפעם הראשונה באופן כזה, ורבנו הרי אומר שנשמות כל כך גבוהות, שהן באו מסוד רק הדוחרה, רק מצד סד הזכר, בלי נוקבה. זה קשור, זה הארבעה האחרונים. זה בדיוק אני שואל. זה הארבעה האחרונים. תשים לב, היו ארבעה ראשונים, זה מחולק לשתי רבי נתנים. היו ארבעה וארבעה. בסך הכל היו שמונה זקנים, בלי הקפצן העיגול. היו שמונה זקנים. ארבעה ראשונים, שים להם מה הם זוכרים. הם זוכרים את חתיכת התפוח, זה התיבור. אחר כך הם זוכרים את הנר דולק, זה הלימוד התורה. רקמת הפרי, והמשכת הטיפה למקום. אז כל הזיכרונות האלה, איפה הם נמצאים, אם תגיד בגשמיות? באימא, באימא, באימא. עכשיו תשים לב, מה הארבעה זיכרונות אחרי זה? החמישי זכר את המחשבה של מי? אבא. של אבא. אחר כך את הטעם, אחר כך את הנפש רוח נשמה. שזה כבר מדרגות החוכמה וכו'. כן, זה הכל באבא, אבל עוד אפילו לפני שנכנסו לאבא, אבל זה שייך לאבא. אז מסביר רבי נתן שיש פה מדרגות אימא, מדרגות אבא. ארבעה מדרגות הראשונות. וגם הבטר האחרון שהוא מדרגת השם ממש. לא השם, כן. יש רגע, יש רגע. ארבעה ראשונים זה אימא, זה בינה. ארבעה האחרונים זה חוכמה, זה אבא. אז אומר רבנו הרי הקדוש שיש נשמות שהן כל כך מצד החוכמה והדעת, שהם לא יכולים אפילו להתלבש, לבוא לעולם, הם לא יכולים אפילו להתלמש באיזשהו קשר עם נקבע. וזה הנשמות שיצאו מהאדם הראשון. אחר כך עברו גלגולים של דורות ודורות כדי להיוולד בעולם ולהגיע לתיקון. הם חייבים ללכת בטבעי העולם. אבל הפעם הראשונה היא הקובעת. הכל הולך אחרי ההתחלה. אז רבנו הרי כותב את זה במפורש. שהם היו נשמות כל כך גבוהות שלא היו שייכות בכלל לבחינת הנוקבה, זה מארבעה סקנים, בשורש שלהם הם מארבעה סקנים. זאת אומרת שאין בהם את מידת החטא, בנשמות האלה אין בהם את מידת החטא, למעשה. זה, לא יודע, זה עוד דבר שצריך להבין, זה עוד דבר שצריך להבין בדבר הזה. כי אבינו הרי כותב שדווקא בנשמות האלה יהיה אחיזה גדולה מאוד של היצר הרע, של הבחינה הזאת, דווקא בנשמות האלה. מדוע? מכיוון שבפעם הראשונה הם באו ככה לעולם, אז יהיה להם ניסיונות מאוד גדולים באבון הידוע. אבל כשהם יעשו תשובה, כשהם יסכו לעשות תשובה, אז הוא אומר, תדע לך, זה נשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד בסוד הדעת העליונה, והן הכי גבוהות, זה נשמות הכי גבוהות. אבל לפני זה יעבור עליהם האבון הידוע. זה פלא פלאים, ראיתי לשון, אם לא כתוב את זה בספר, אסור להגיד את זה. רבנו הרי כותב בשער גלגולים במפורש, בשער כף ג' הוא כותב, שאומר למה רבן יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא, שזה גדולי, גדולי התנאים, זה קדושי עליון, זה שאין להישאר בכלל מדרגתם, הוא אומר למה הם היו 40 שנה עמי ארצות,
מכיוון שהוא מסביר את השורש, הוא מסביר את השורש שלהם, הוא אומר, הוא בוודאי שלא נמלט מהם חטאות נעורים. מי הוא כותב את זה? על מי כותב את זה? זה הצדיקים הכי נוראים שהיו במשך הדורות, עליהם הוא כותב את זה במפורש. אבל כל זה, כל זה נמשך מסוד התיקונים. עכשיו הוא מסביר את זה, זה קשור. זה כל הנשמות האלה שהיו במאה 30 שנה, אחר כך הם באו להתקן במצרים וביוסף, הרבה השתלשלות יש להם.